דוד, על איזה, על איזה, על איזה בריונות ברשת מור לרמן דיברה? פתח את האינטרנט ותראה את הבושה שהולכת ב... שהולך ברשת. עדיין כותבים נגדכם דברים? כן, אבל זה בסדר. הכל בסדר. זה רק מוכיח את האטימות ואת ה... את החוסר היכולת להכיל אנשים אחרים או דמויות אחרות. תגיד. דיברה לא מספיק, לדעתי, לא מספיק פתוחה כדי לקבל אותנטיות. והם דורשים אותנטיות, אבל עדיין לא מוכנים, לא יכולים לקבל אותנטיות. בואי לשם. תגיד, מה? הלב שלך שבור? אם הלב שלי שבור? עכשיו. הלב שלי לא שבור, לא היה שבור. למה שבור? לא, בגלל הפרידה מקרין, הפרידה מקרין. חכה, זה לא פרידה, זה פרידה רק פיזית. הוא מחכה לה שהיא תצא, ובעזרת השם יהיה... את הרבנית. את המשדכת. אני מתווכת. מור, מה בחיים? מה את עושה עכשיו? אני עם המותג שלי. כן. בגדים. הבנתי. אני עדיין עורכת דין, אני שדרנית רדיו ברדיו ירושלים. וואלה. ואני מחכה לחזור לעשייה שלי ולחזור לעצמי. תקופה מטלטלת. ואני מקווה לתת ממנה יותר חזקה. יאללה, חפרנו. ביי, תודה. כן. מור, זה שאת פושעת נמלטת, זה לא אומר שאת תעשי בעיות. בן יהודה, אבל אני גר באלת. זה הבית שלי, אני יצאתי עכשיו מבית אח הגדול. אין לי איפה להיות, לא יחזירו אותי בגלל שאני צריך להיות כאן... ראי, אחי, תן לי רגע, תן לו רגע להתנהל מולה.